זהו, הצלחתי. אוקיי, אז איפה כולם? וואי, הנה, שלום ביצה. וקרפס, יואו, אח שלו. מה המצב, גבר? אלן מרור, איזה כיף שבכל זאת הצטרפת אלינו. מה כיף? לינק, לוחצים, זה עשיתי טעות. הלו? הלו? מה? פספסתי את המסר לאומה? שומעים אותי? לצערנו. חרוסת, יא משקיענית, איזה יופי. למה לא שומעים כלום? רגע, למה? יופי, אז מי חסר? אליהו הנביא, מי? ממש, אליהו הנביא, כן. אוקיי, אז אני מתחיל. אנחנו, הנציגים של אוניברסיטת בן גוריון בנגב, רוצים לאחל לכולם חג שמח, גם בתקופה המאתגרת הזו. אנחנו נמשיך ללמוד ולחקור בכל דרך אפשרי. ורק נזכיר שעברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אז חג שמח. חג שמח. חג. ביי. ביי. חג שמח. היי, סליחה על האיחור. רגע, איפה כולם?